בוקר טוב. קודם כל, פותחים בכבוד אכסניה. אז תודה לך על המילים החמות ובכלל השיתוף פעולה המדהים שיש לנו איתכם, איתך במיוחד עם כל האגף ומחלקה שאת מנהלת. אני רוצה להגיד שמבחינתי זה פעם ראשונה שאני נמצא באולם הזה בשעות הבוקר. אני חיתנתי כבר 3 בנות, מתוכן 2 התחתנו פה, ותמיד הייתי פה בשעות הערב, אז זו הפעם הראשונה שאני פה בשעות הבוקר, זו הפעם הראשונה שאני מגיע לפה, לא צריך לשלם, לא צריך להשאיר צ'ק, לא צריך לשלם לאולם. אז זה כיף גדול. בדיוק, כן, כן. דודי ישר קלט את ההזדמנות. תודה מיוחדת לדודי, לאורטל, לכל הצוות המקסימים שלכם. על השיתוף פעולה